שלום, שמי סטייב בינגן, אני גר בקיבוץ דני חמיה, אני אבא לשתי בנות, ענאל בת 8.5 ויזמין בת 5.5. אני עבדתי קורס הורות אצל גבי קלף לפני 1.5 שנים, ואני מאוד ממליץ על הקורסים של גבי. למדנו הרבה כלים איך להתמודד עם התפקיד להיות הורים, ומה שהכי אהבתי אצל גבי זה לא למדנו איך לפתור את הבעיה הזאת או את הבעיה הזו, למדנו מהבסיס עם שיטה איך לטפל בשרשרת התנהגות, איך באמת להגיע לפתרונות של לפתור בעיות לפני שיש את הבעיה בכלל. לדוגמה, לעשות מפגשים של המשפחה, לדבר איך אנחנו מגישים, גם לתת כבוד אחד לשני, לתת זכויות לאחר.